שלום יוטיוב, אני פה בטים פורטרס עם חבר שלי עידן. תאמר שלום. שלום. אנחנו משחקים בטים פורטרס ביחד. טוב, אז עידן, חכה. בוא נהיה ביחד. בסדר, איפה אתה? רגע, הנה, אני צופה בך. הנה. אז אם מישהו יש לו חברים ורוצה להיפגש איתו בטים פורטרס, אז ניתן את השם של הסקייפ שלי, שיתקשר אליי ואני אומר לו איך. כמוך עליי. מה? טוב. עידן, בוא נעשה גם את זה. תסתכל, את המכונה הזאת. שמרפאה חיים ומביאה את הכסף בשבילנו. את החיים. כן, היא מביאה גם את הכסף של הבנייה. שיט. יופי. אוקיי, עכשיו בוא ניקח את המכונות למקום יותר טוב. המכונת רובים שלי הרגה. בוא לפה. פה? אני שם את זה פה. שלי גם יחסה לפה. אתה יודע מה, אני שם פה. חצוף. בוא תשים גם את המכונה שלך פה. אתה גונב לי זה. בוא תשים גם את זה פה. טוב, עידן, אני אעשה את המכונה, זה שם ממלא חיים. מה זה היה? לא. איפה המכונה שלך? יואו, כמה היא כסחת. השמידו. איפה שלך? השמידו לי יותר. טוב, אז בוא תעשה. איפה אתה? בוא לתוך המבנה הזה ש... עידן, איפה אתה? פה. איפה זה פה? ליד המכונה שלך. ראית מי הרגתי? מי? סתם, המכונה שלי הורגת הרבה אנשים. גם שלי. מה? כבר הכנת מכונה? כן. איפה היא? היא שם. אל תעתיק ממנו. הנה. לא. לא. לא הרגו אותה. טוב, אני עם מישהו אחר. בבקשה. למה אתה עם מישהו אחר? לא יודע. מה, הוא לא כיף הבנאי? לא, אני לא טוב איתו, אני מחליף. למי? לא. אני נשאר איתו. אוקיי, מה שבא לך? יפה, הרגת מישהו. לא הרגתי מישהו, הרגתי מכונה של מישהו. לא. עוד פעם הרגתי מכונה של מישהו. הרגתי מישהו! תשים את המכונה שלך איפשהו שם. לברוח. יש! לא. יואו, איזה מעצבן. אדיר? ראית את מי חיסלתי? מי? די, עידן. מה? אתה יודע שאנחנו באמצע סרטון. מה? אתה יודע שאנחנו באמצע סרטון. לא אכפת לי, תמיד אפשר לעשות חדש. לא, אני לא רוצה שנעשה חדש. אנחנו כבר מצלמים הרבה זמן, 4 דקות ו50 שניות. וואי, המון. עידן, רגע. אתה המהיר הזה ליד המכונה שלי? לא. אבל אתה...
אתה... יש. כן, אתה להעביר על זה. ניצחנו! ניצחנו! בוא'נה. חייב לתפוס מישהו. זה קשה, כולם בורחים. לא נשאר לי אף אחד. נשארו עוד. טוב, בוא נחליף שרת, זה לא כיף. למה לא כיף? למה לדבר ככה, עידן? לא יודע, יש לי משהו יותר טוב. אבל אז אני אצטרך עוד פעם להיכנס ממך. נו, מה הבעיה? טוב, יאללה, צודק. או שפשוט נחכה עד שזה יסתיים בכללי. מה? בואו נחכה עד שזה כאילו ממש יסתיים השרת, ואז זה יחליף לנו. אוקיי. שרקתי מישהו. מה זה? נו. איפה אתה? רק 21. לא. חלק המכונה שלי. אני רק 7. תגיד, איפה אתה? הרגת 18. לא נכון. אבל רשום. זו מכונה ירתה עליי מלא. אדיר. איפה אתה? הנה אתה, לא? כן, אני הייתי בנאי. פגעתי במישהו. יופי, עכשיו חסל אותה. תן בראש, אח שלי. מישהו קונה שם מכונה, חייבים לחסל, כאילו... לא. חסלו לי את המכונה. לא. זה מצפ... אתה יודע איך לקפוץ גבוה עם הזה של ה-RPG? המהיר הזה? לא, RPG. לא. זה לי גם לא עובד. צריכים לדפוק על הרצפה? לא עובד לי. כאילו זה עם הפצצו, עם הבזוקה? כן, נו. צריך לירות על הרצפה ולקפוץ. נו, לא עובד לי. מה? מישהו הרג אותי, לא מאמין. מה הפלא? לא, הדבר הזה, איך קוראים לו? ספיי. זה שיכול להיעלם. ספיי. איך ידעת? שלום. תן בראש, אדיר. תן לו, בויה! כל הכבוד. בום. יופי. תן בראש, אח שלי. יהרוג הרבה מאוד בשבילי. עידן, אתה בנאי? לא. בוא נראה מה אתה. אתה זה שמפוצץ? לא. לא, אתה... עכשיו אתה האש. נכון. מלאביו. יאמן. פוצצו לי את המכונה, זה מעצבנים.
להחליף, אז... יואו, עד שזה החליף כבר עמדתי. אדיר? Where are you? מה? Where are you? מה? Where are you? מה זה? ואתה אומר לו מה? עידן. מה? ואתה אומר לו מה? מה? זה איפה אתה? כלום. אני תמצא אותי כבר. תמות! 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 יואו, ראית כמה הרגתי? לא יותר ממני. כמה הרגת? 27. חץ. לא, כאילו במכר, התכוונתי... אך! לא! התכוונתי כאילו... עכשיו הבנתי איך מחסלים לי את המכונה. היי, מישהו עוזר למכונה שלי, תודה אח שלו, אוהב אותך, מת עליך. כן, תן לך, תן לה. מה אתה רוצה? תעזור לו, מתחנן. מעצבן. יש שרקתי מישהו. מישהו מנסה להרוג את המכונה שלך? הוא הצליח. לא, אבל אני לא בניתי מכונה. עידן לא בניתי מכונה. אוקיי. יש, שרקתי עוד מישהו! שרקו אותי למוות! ראיתי אותך, שכזה באו מאחוריך. יש לי מכונה? לא ידעתי. Four, 3, 2, 1. בבקשה. יש. הצ'יף. כמה הרגת? 12. 22. הרגתי עוד מישהו. אוי. אדיר, אתה מת? שיט! אדיר, כשאתה מת תראה אותי. מתתי. כשאתה מת תראה אותי. איפה אתה? הנה אתה! אז אתה בנה לי בסוף! עכשיו. טוב, אז בוא נמצא מקום ונשים... מה? איך הם ניצחו? אז בוא נמצא מקום ונשים נשקים. טוב, אני יוצא. לא, אל תצא. יצאת? כן. טוב, אז... נו, די, למה? אבל תגיד, תשמע, אתה לא חבר שלי אבל. אני יכול להיכנס דרכך. להיכנס? כן. מה? כן, סבבה, מה? חכה, אבל לא נכנסתי לסוף. לא. שנייה, יש לי איזה מקום שאני אוהב, חכה. יש, הנה. בוא, זה בדיוק מתאים לנו. טוב, לבנאים? לא, בדיוק נהיה בנאים? אני ואתה זה משלים את הסרבר. אבל נהיה בנאים? כן, סבבה, לא אכפת לי. אני דווקא אוהב יותר משהו אחר. מה? את הסנייפר. או, לא, בכלל לא, אני שונא את זה. אני טוב עם זה. טוב, רגע.
חכו חברים. יודע שאנחנו עדיין... עידן, אתה יודע שאנחנו עדיין על... כן. למה אני על שתף מסך? אני לא יודע. לא שיתוף. אני יודע. אוקיי, אז friends. יש לו בבא. למה שאני... לאון. join game. זה עולם עם קרח? כן, זה. לא. לא. עידן. מה? עזוב. מה? לא יודע, חשבתי אם ילדים רוצים להשתתף איתנו גם, אז אתה תסכים? כן. טוב, רגע, איזה מעצבן, מסתיר. סוז. נכנסתי. יואו, איזה מעצבן. מי להיות אבל? עם האדומים. אדומים? טוב. יואו, הרגתי מישהו. תראה לו. לא, כמעט. יואו. צלפתי וקיבלתי הישג. כל הכבוד. סוף מי להיות? מי להיות? האדומים. אוף, אין מקום, חכה שזה... טוב, אז תהיה בכחולים, לפני שיתפסו את כל המקומות, ואז אתה תוכל להיכנס בכלל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. אוקיי. אני אחכה שירד אצלכם. עידן, מי אתה רוצה להיות? אני אהיה סנייפר. אתה יודע כמה אני הורג בזה? טוב, להיכנס ממך? כן, נו. טוב, נכנסתי. אני הספיד, איך שלא קוראים לו. אוקיי. מה זה הדבר הזה? קיבלתי עכשיו חליפה בשביל האיש עם הסנייפר. כיף לך. אתה יכול להביא לי? וואי, איזה מגניב זה נראה. חכה, רגע. אני הסנייפר. עידן, איפה אתה? ראית כמה הרגתי? איפה אתה? במכה? איפה אתה? אני למעלה. טוב, גם אני הסנייפר. הרגתי 2 ברציפות. איפה אתה? שיט, הרגו אותי. מרגל, ארור. איפה? הנה, אני רואה אותך. חכה, איפה אתה? לאן אתה הולך? אני למעלה. איפה למעלה? יו, כמעט הרגו אותי, איזה מזל היה לי. למעלה. נו, איפה אתה, עידן? לא, אני מבין אז שזה מרגל. תמות, הנה, מתת? כן. אז חכה לי, אל תלך לשום מקום. לא, עכשיו אני מישהו אחר. חכה שנייה. הנה אתה, לא, זה לא אתה. נו, איפה אתה? חכה שנייה, אדיר. כנס להם. טוב, הפסדנו. עידן? עידן? היי. לאן הלכת? סון. די כבר!
עידן, חכה, אל תזוז, אני רואה אותך. בוא. אתה רואה אותי? לא. איפה אתה? ברחתי. נו, זזת, איפה אתה? איפה אני כבר יכול להיות? יצאת? לא, נראה לך. יצאת? אני לא. לא יצאת. נו, איפה אתה? הנה, לא, זה לא אתה, איפה אתה? שנייה, אני כבר. לאן הלכת? אני עכשיו מתתי. מה אתה? כן. הנה, ראיתי אותך. הנה, הנה, אני רואה אותך. הנה אתה. איפה אתה? לא, אני מת, אז אני רואה אותך. הנה. תראה מה יש לי על הגב. כן, אני גם לי היה את זה. למה אתה הוא? חשבתי שאתה רוצה להיות הצלף. כשאני לא טוב עם מישהו, אני מפסיק להיות איתו. Stop. minutes. יש! בול בראש! אתה לא רוצה לאכול כלום? קח אותי למקום טוב. ראית כמה הרגתי? כן. לא, כאילו כמה ברצף. מי אתה? אני המהיר. יש שרקתי מישהו. טוב, אבל גם אני אהיה המהיר. הנה אתה! מה? הרגו אותך? כן. ראיתי אותך. איפה אתה ליין? מתתי. אז הנה. מודי, איפה אתה? הנה, אני רואה אותך, אל תזוז. לך! לך! הנה אתה. יאללה, איפה אתה? יאללה, בוא נהיה ביחד. תסתכל מה יש לי. עידן, הנה, חכה, אני מנצח באליפות. רגע, חכה, תסתכל. איזה אליפות. בום! טוב. ראית? כן. רגע, נראה לי שזה לא הוא. תמות. בוא כבר. הנה אתה. איפה אני אתה? באדומים. אני באדומים, עכשיו יצאתי. יצאת מהמשחק? לא, יצאתי מהאדומים. עכשיו הרגו אותי. איזה בושה לאמריקה. הנה, אני רואה אותך. בוא. לא, עכשיו מתתי, אז אני רואה אותך אתה רואה אותי? עכשיו אני בחיים. טוב, בוא נהיה ביחד, ככה נהיה טובים. טוב. יש לי פה עם הבנאי. יש לי פה שיטה עם הבנאי. יש, שרקתי מישהו. יש לי פה שיטה עם הבנאי. הרגתי עוד מישהו, יואו. הנה, אני רואה אותך. תראה עליו. הרגתי עוד. איפה אתה? פה אני הולך להיות רשע. מי אתה עומד להיות? אני עומד להיות רשע. כאילו, רשע? לא, אני הבנאי. כל פעם אבל- שאני מחליף למה שאתה, אתה מחליף למשהו אחר. כי יש לי תוכניות אחרות. לא מאמין, איך ששמתי את זה? איפה אתה? הנה אתה. אין לך חיים! איי, תקע בך חץ. ניצחנו? כן. איפה
הנה אתה. יאללה, כולם ביחד, יש פה הרבה בנאים. בוא, עידן, בוא. אני הולך לעשות לידיהם. לא, לי יש שיטה משלי. מה? אם תרצה או לא תרצה. עידן, תסתכל, כולם בנאים פה. לא, לא אכפת לי. איפה אני שם את זה פה. אף אחד לא יוכל לעבור. הבנת איזה ערמומי? אני. טוב, אני פה עם החבר'ה. אתה עם החבורה. ראית איפה מיקמתי את הזה שלי? איפה אתה בכלל? אה! יו, ערב בנאים. ראית? מה? ראית איפה מיקמתי? איפה אתה? איפה אתה? אתה רציני? אני לא יודע, הבית שלנו. לא. הנה אתה, אני בפנים. בוא, יש לי שיטה. רגע, חכה. בוא, רגע. בוא אחריי. רגע. אם אתה רוצה לחיות. בוא שמעתי. או להרוג הרבה, תחליט. להרוג הרבה. בוא עליי. רגע, חכה. יש. זוז ילד! זה אני, חצוף. זה לא היית אתה. זה לא. טוב, איפה אתה? אני מתתי. באמת? נשבע לך. איפה אתה? אתה לא תמצא אותי. יו, הנה, אני רואה כמה אותך. מכונות יש לנו, עידן! אם מישהו אני- בא לפה, אתה אני יודע, מפרקים היה- אותם. היה מעליך גביע. טוב, יאללה, אני לוקח את שלי, חכה, איפה אתה? מה? היה מעליך גביע, אני כבר בא, ניפגש שם. איפה זוז, המכונה זוז. שלי? Design the one. What are you? איי. עשיתי, אתה יודע, לקחתי את השליטה. מה זאת אומרת? אני עשיתי את השליטה. איזה שליטה? על הדבר הזה. טוב, עידן, איפה אתה רוצה שנשים את המכונות? אתה לא רואה אותי? אתה לא רואה איפה מיקמתי? לא. אתה המכונה- יכולת למות? המכונה באמצע שלי. תהיו, יש פה מגעיל, עזאזל. אתה יכול למות? את מה? מה למות? ולהראות לי איפה זה? כי הנה, אתה רואה אותי איפה שאני עומד? לא, אני לא רואה אותך. לא רואה אותי? לא רואה אותך. איפה אתה בכלל? אני הולך אחרי ילד, אולי הוא יוביל אותי אליך. איפה אתה? אני ליד הבית. לא, אני לא בבית. עכשיו אני יוצא אחרי ילד, אולי הוא יוביל אותי. זה לא שלך? לא! לא! הנה זה שלך, אני רואה לא! אותו. תציל אותו! תציל את זה! אני תציל את זה! תציל את באתי זה! לעזור להם! תציל את זה! הנה, הצלת. אני שמתי פה, זה הכי בטוח. לא נכון, דווקא ההפך, שלי הכי בטוח. לא, כן, לא, בטח שכן. לא. אנחנו בוא. מצלמים 28 דקות. לא, עידן, עזור למכונה שלי! מה? ארוץ, נו, עזרתי לך! איפה אתה? איפה אתה? עזוב, מישהו כבר אחר עזר לי. לא, אני לא רואה אותך. אני יצאתי למקום אחר, הבאתי את זה למקום אחר. לרוץ! מה? לא, רגע, עוד מעט. קישו. עוד מעט. שיט. מה זה? לא שמתי את זה טוב. הנה זה שלך, עידן. כן. יאללה. הנה, אני ועוד כמה ילדים העברנו את זה. למקום שלך. יופי. חקיינים. אלה המקומות הכי טובים. השתלטנו על האזור שלהם. כן. רואה, לא. יו, מישהו שם פה וזה מפרק אותם בשנייה. חכה, גם אני אשים. רואה איפה אני שמתי? איפה? תיכנס למטה, תראה אותי. אם מישהו עובר הוא לא מצליח. אם מישהו מנסה לעבור הוא לא מצליח.
שוט, שוט, שוט. יש, הרגתי אותו. מתתי. זה היה כזה מישהו עם... זה האיש בזוקה? מה? לא יודע. לא, לא. יואו, איזה מיקום מעולה. אף אחד לא יכול להתמודד איתו. No one, but no one, no one, no one, but no one. יש. לא. לא! תיכנס למטה, תראה אותי. מה זה היה? איפה אתה? לא! הם מפרקים לי את המכונה, ליין. ניצחנו, דווקא שאני. טוב, מכונה, בבקשה תעזרי לי מכונה. טוב, עדי, תפסיק. מה? תפסיק את הסרטון, זה לא מספיק? טוב, בסדר, אז... מקווה שנהנתם, אם נהנתם תעשו לייק, סאב, לא משנה מה, ביי. אל תעלה את זה. כישלון. אוקיי, תצא. אני עוד לא הפסקתי את זה. אוקיי, עכשיו תצא מהטים פורטרס. חכה רגע. ביי. תצא מהטים פורטרס.